תפוח אדמה, כתבה ריקי זקן. מה מה מה, מה מכינים מתפוח אדמה? צ'יפס, ממנו מתגנים, בקטשופ טובלים. מה מה, מה מכינים מתפוח אדמה? מוחים מוחים, מגישים פירה טעים ללא גושים. למרק ולתבשיל תפוח אדמה נוסיף, וטעם הוא תמיד יוסיף. מה? מה מכינים מתפוח אדמה? נחתוך קטן ונטבל, סלט תפוחי אדמה נקבל. תפוח אדמה חבר טוב של כל הירקות. בקלות את עצמו מתאים לגזר, לדלת וקרובית. תפוח אדמה טעים ומתאים.